אנחנו ממשיכים בענייננו, אנחנו היום נתקדם לתת חטיבה חדשה, ועכשיו אנחנו נעסוק בפרקים ו' וז', שהם חלק מהתת החטיבה הראשונה, ו' ז' ח', שבה נעסוק בנפש הבהמית. כלומר, במפגש הבא נלמד הפרק ח' ונסכם את כל החטיבה הראשונה של התניא, קדישא, שלנו ספר תורה שבכתב של החסידות, שהוא תורה מאוד מסודרת ומאורגנת, והחטיבה הראשונה מפרקים א' עד ח' עוסקת בעצם היכרות עם מבנה הנפש, כלומר מבנה הנפשות של היהודי ובכלל בעולם, ולכן זה פרקים שמאוד יסודיים, שעל כל פרט ושלב בפרקים האלה, אחרי זה נראה, הלכה למעשה בעבודת השם, גם להלכה וגם למעשה, בעבודת הנפש, בעבודת המחשבה, מה הנפקמינות לעבודת השם בזה. אז אנחנו, אחרי שהסברנו בפרקים ב' ו-ה' על הנפש האלוקית, אנחנו עכשיו מתחילים בשעה טובה ונפלאה, לעסוק בנפש הבהמית. אז פרק ו' עוסק לנו בעצם בכוחות הנפש הבהמית, והוא מגדיר לנו הגדרות מאוד יסודיות, מה זה הגדרת הקדושה, ומה זה הגדרה שלה, צד השני, הלא מכונה עשית אחר. אז הנושא הראשון של הפרק שלנו זה מבנה הנפש הבהמית. וראו איזה פלא, זה מאוד מתאים ללימוד שלנו בעיון, נכון? על השני הסירים, ללימוד שלכם, סליחה, אני לצערי לא פה בעיון, בעיון אחר אני נמצא, והלימוד שלכם, הלימוד של הישיבה, בעיון, זה לימוד שעוסק בסירים, נכון? הוא אומר לנו כבר התחלה בעל התניא, זה לעומת זה. כלומר, וזה יסוד מאוד מאוד עמוק ומשמעותי בעבודת השם, בהבנת הנפשות, מיכל, בהבנת הכוחות במציאות. יש עיקרון של זה לעומת זה. הסיר לעזאזל, כידוע, עזאזל לשת אבות, זה לעומת זה עשה אלוקים, מחילוף אותיות. אוקיי? לכן הסיר הוא דווקא לעזאזל. כי זה לעומת זה, צריכים להיות שווים בקומתם, במרם מכירים את הסוגיה. אז אומר פה, בעל התניא, זכותו מגינה עלינו, שימו לב, הנפש האלוקית והנפש הבהמית זה לעומת זה. כלומר, יש להם אותו מבנה, וזה אולי תוכן אחר, אבל המבנה הוא אותו דבר, זה מאוד משמעותי. נחזור קצת חזרה קצרה, זה היה בשנה שעברה, נפש האלוקית. הנפש האלוקית מחולקת בעצם לשני כוחות, איזה כוחות, זוכרים? כוחות השכל והמידות והרגש, נכון? שכוחות השכל זה מתחלקים, מחולקים לשלוש, שימו לב, התניא הוא מאוד, מאוד מאוד שיטתי. מחולקים לשלוש, חוכמה, בינה ודעת, הרחבנו על זה, והמידות מורכבים משבע, נכון? שבע מידות תחתונות זה עולם הרגשות. אבל הנפש האלוקית לא מורכבת רק מכוחות. היא מורכבת משני כוחות, משכל ומידות, גם מורכבת משלושה לבושים, אוקיי? שזה, דיברנו על המדם, מחשבה, דיבור ומעשה. אז אפלה ואפלה, בוא נראה שגם בנפש הבהמית יש לנו אותו מבנה. כלומר, גם בנפש הבהמית יש לנו כוחות שמחולקים לשניים. יש לנו כוח השכל, שזה חוכמה, בינה ודעת של הנפש הבהמית, וגם שבע מידות, חסד, גבורה, תפארת, נחמת, יסוד, שבע מידות, כוחות הרגש, כמו בנפש האלוקית, אפילו אותם שמות, אבל הם בנפש הבהמית. וגם לנפש הבהמית יש שלושה לבושים, מחשבה, דיבור ומעשה, כמו שלושת הלבושים של הנפש האלוקית. אבל בואו נדייק פה באיזשהו הבדל אחד, שהוא הבדל דק, הבדל מהותי בלשון בעל התניא. ככלל, אנחנו עוסקים כהנחייתו המפורשת של הרבי, נשיא דורנו, בלימוד בקיאות בתניא. אם עוסקים בעיון, היינו עדיין עסוקים בשער של ספר התניא, אולי בפרק א', כי בכל אות, כמו שנראה בהקדמה, אתם זוכרים בשיעור הראשון, אפשר לדייק. נמצאים פה עכשיו למשפט אחד שהוא מהותי מאוד, קצת להבין, קצת להתאים קצת מהעיון של התניא. כאשר רבנו בעל התניא מפרט את הכוחות של הנפש האלוקית, של הנפש הבהמית, מה הוא כותב תחת הפרק? הוא כותב שהן שבע מידות רעות וכו', ושכל המולידן הנחלק לשלוש. אבל בפרק ג', תסתכלו, שבעל התניא, מה הוא מזכיר? הוא מזכיר קודם כל את שלושת כוחות השכל, ורק לאחר מכן מזכיר את שבע המידות. שמתם לב הבדל הזה? בפרק ג' הוא אומר שכל, שלוש חלקים של השכל, ושבע מידות. ופה בנפש הבהמית מה אומר? שבע מידות רעות וכולי, ושכל המולידן נחלק לשלוש. למה פה זה שכל ומידות בנפש האלוקית? בנפש הבהמית זה מידות ושכל. הנקודה היא שבנפש האלוקית, מה שנקרא את זה כבר בפרק ט' והלאה, מוח שליט על הלב. בנפש האלוקית קודם כל מותר אדם מן הבהמה. מה ההבדל בין הבהמה לבין האדם? לבהמה יש שכל. יש שיקול דעת של הבהמה, אין מוח. יש לה מוח, אבל אין לה שיקול דעת. אוקיי?
הנפש האלוקית, עיקר המהות שלה, העניין שלה, זה שלטון השכל האלוקי על המידות. כלומר, בנפש האלוקית, תזכרו בלשון אדמור הזקן, רבנו בעל התניא, המידות הן בסך הכל תולדה של השכל. אדם בנפש האלוקית לא סתם מתאווה ונמשך למשהו, אלא זה פועל יוצא של התבוננות, של העמקה בחוכמה, בינה ודעת, ואז הוא מחליט שיגיע למצב שהוא מפתח רגש. ניתן דוגמה מעולם העולם הזה. אדם רוצה להתחתן עם מישהי, שזה דבר נפלא. אז הוא בודק בכל חוכמה בינה ודעת אם זה שייך, ובעקבות זה מפתח רגשות. זה לא שהוא מתחתן כי זה מתאים בשכל, כי זה עכשיו לא רוצים פה חתונה אינטלקטואלית. רוצים פה חתונה זה מדבק באשתו, שיהיה משיכה, שיהיה רגשות, שיהיה אהבה, שיהיה נשמה, נכון? אבל אם יש רק מידות, רק נמשך עליה, רק עם הגניבה, רגע, אבל בשכל זה לא שייך, כי אתה רוצה בית מבחינה אידיאלית כזאת, ואם במקום אחר לגמרי, אז הבנתם את ההבדלים? אם אדם מבין בשכל שזה שייך, ובעקבות הם עולים רגשות, או שאדם יש רגשות, ואז הוא נותן גושפנקה מהשכל, הכל פשעים, תחסי אהבה, ואז נותן תירוצים, לא, זה בסדר, למה זה כדאי? ואז אחר כך זה לא נעים. הבעיה היא שבנפש הבהמית, העיקר זה המידות, העיקר זה הלמטה. והעניין של המידות, בשונה מהשכל, השכל התפועה שהוא יותר אינטלקטואלי, יותר נקי, יותר סטרילי, יותר קר ומחושב. המידות זה אש, גם אם זה אש קרה, אבל זה של ריחוק או פחד, זה אש, זה תנועה. הן הרבה פחות סטריליות, הרבה פחות מדעיות. הן הרבה יותר, מה שנקרא, אמורפיות ומתקללות, ולכן הן גם הרבה יותר אינטרסנטיות מאשר השכל. ולכן הנפש הבהמית, כשמה קני, היא נפש בהמית. האינטרסנטיות של המידות של נפש הבהמית, הן משמשות אותם כדי לממש את התאווה. עכשיו, ההבדל בין אדם לבהמה, זה מה היכולת? היכולת, האם אני יכול להשתמש בכוח הדעת. אחד הדברים של בהמות, אין את המקום שלה, הם עושים, באמת בדרך כלל לא משתעממות. כל מה שהם עושים זה לצורך. אלה הם מציאות של תן לשים את הראש את הדיונה. סתם. הם בהמות, הם מאוד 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 נמצאים. כל מה שהם עושים יש לו איזשהו אינטרס מסוים. הם לא בשלטון השכל. עכשיו ניתן דוגמה. יש לנו זמן. יש לנו זמן. נפנק בסיפור. אוקיי? צריכים להידמות לקדוש ברוך הוא. מה הוא מספר סיפורים? כמו שבראשית, אף אנו. מספר סיפורים. מעשה שהיה כך באמת היה. פעם אחת, היה אדם שהיה אחד מהעשירים הגדולים ביותר בביג טן, כאילו בעשירייה הפתחת בארצות הברית. משהו רציני, היה לו רשת של סופרמרקטים בכל האמריקה הצפונית, זה באירופה, טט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 
הגיע גם לישראל, עשה שבוע פגישות עם כל מיני ביזנסמן, ברמה של להיפגש עם שר האוצר וכו' וכו' וכו', ואז שהשבוע שנופש, הביא מדריך טיולים, טיולו, אתם יודעים, בקלאסי, חרמון, מצדה, אילה, תל אביב, ירושלים, עתיקה וכו', ואז לפני הטיסה מעלה עם המדריך, עכשיו אני אקח אתכם למקום הכי מרתק במזרח התיכון. עכשיו הם בטוחים איזשהו בית כנסת, מיני משה רבנו, איזשהו כנסייה, מי אני יודע מה, אמו אמו. קיצור, לנו הביא אותם, 7 בבוקר, 8 בבוקר, בטרנזיט ישן, בתוך שם, בועחה 100 שעורים, שכונת בית ישראל, בית מדרש שנקרא מיר. שמעתם סיפור הזה כבר? לא נסיפור אתכם אותו. בית מדרש הכי גדול בעולם, יחד עם לייקות בארצות הברית, יש שם, ויש שם מלא אנשים עם כובעים וחליפות, מה שנקרא, נכנסים, יוצאים, זה מה שתחילת סדר בוקר וכו' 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 וכו'. אלפי אנשים נכנסים, יוצאים, יוצאים, טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. ואומר להם, ברוכים הבאים לישיבת מיר, זו הישיבה הכי גדולה בעולם, יש בה 5,000 תלמידים. ועכשיו הוא עם כל הצוות שלו, כל הסטאף, עכשיו אומרת, תו דף ועת, תגידו לי, כמה, מה גודל בניין, קמפוס, שצריך להכיל 5,000 תלמידים, דבר ראשון. דבר שני, כמה אנשי צוות צריכים בשביל לתפעל, 5,000 איש. אם מחשבים את ה-ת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 -
אלף מטר רבוע. אוקיי? תשאלו את רוינן, המנכ״ל של הישיבה, זה הרבה. אוקיי? סדר גודל. עכשיו, אוקיי, עכשיו תשאלו כמה אנשי צוות צריך להחזיק, פה כבר נעו, 500, 700, משהו בא, אולי פחות, אולי 100, 200, וכולי.
אבל טוב, ברוכים הבאים לישיבת מיר. ישיבת מיר, סדר גודל של 2,000 מטר רבוע, 2,500 מטר רבוע, זה קצת פחות מחצי מטר לבן אדם, כולל הכל, כולל הלובי, כולל השירותים, כולל הזה, ו-20 אנשי צוות. 20 אנשי צוות. כולל ראש ישיבה אחד, שהוא אחראי על גיוס התורמים, על התכנים הלימודיים, הוא מקבל את האנשים, הוא אחראי על הכל. נכנסו פנימה, יש שם כמה בתי מדרש, כל אחד עם הסטנדר שאומר, מרוב צפיפות הם בכלל לא ראו אותנו. לא שמו לב אלינו, ואחרי זה חצינו את הכביש, ונכנסנו לשיחה עם ראש הישיבה, רב נתן צבי פינקר, רב נושן צבי, מה שמכונה, זכר צדיק לברכה, נפטר לפני 7 שנים, משהו כזה, סדר גודל, שהוא היה דובר אנגלית, הוא במקום ארצות הברית. הם נפגשו איתו והתחילו לשאול את השאלות, טה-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 טה. ואז הוא אומר, שאלו אותו, איך אתה מצליח להחזיק ככה, שטח כזה קטן, כל כך הרבה אנשים, בלי שזה, טה-טה-טה. אז הוא אומר, אני עובד עם אנשים, אני לא עובד עם בהמות. בהמה, לא יודעת לוותר. יש את הדחף, היא עכשיו רואה איזשהו שחת, היא תרוץ אליו, גם זה מה של לדרוף משל הידי, אין פה את המקום של זה. בן אדם, לא יודע לעשות, הוא יודע לוותר. זה לא נעים לו במידות, אבל בסך הוא מבין שזה נכון לוותר. כשאדם יודע לוותר, מספיק לו סטנדר חצי מטר והוא מסתדר, הוא לא צריך דבר אחר. יש אנשים מבתים גדולים, לא מסתדרים זוגית, אנשים עם חצי קרוון וזוגית, כן, גמרא בסנהדרין, דף זין כמדומני, כן, שהיינו רק על ספסל קטן וזה, הסתדרנו, עכשיו בית מלא מפלסים, לא מסתדרים, כן, היחס בין המשכן, המקדש, לא משנה וכולי. ואז אומר אותו אדם עשיר, קלטתי שאני בכלל אומר שאני מיליארדר וזה, אני לא מיליארדר, אני בהמה. עד עכשיו מה עשיתי? כבשתי, רמסתי, דרסתי, עד שהשגתי, כדי להשיג את כל המטרות שלי. וקלטתי שאני בעצם בהמה, אני יונק על שתיים. לא אכפת לי מהאחרים, אני דורס, הוא אומר, ורשמתי לב כמה אני משקיע כספים ועניינים באחרים. עכשיו נתקרתי בהתחלה של הסיפור. כל הסיפור הזה מגיע, סליחה שאני קצת חרבשתי אותו, שעשו מחקר בקולומביה, באוניברסיטה, איך יכול להיות, מה התכונה הכי חשובה כדי להשיג כסף בעולם. ראינו עם מרבה, הצמידו לכל אחד מה-50 השירים בארצות הברית, איזשהו סטאג'ר. חצי שנה ליווה אותם ממלא מלא טבלאות אקסל, רשם כל פרט. בסוף הגישו נוסחה, וראו שהנוסחה האמיתית להצלחה, לאושר, זה חיסול היריבים. ראו שרוב האנשים ה-50 השירים, 49 מתוך 50 מאותם השירים, רוב הזמן שלהם מוקדש למה? לריגול עסקי, תביעות דיבה, זכויות יוצרים, לדפוק את השני. וראו שרק הוא מבין הביג 50, הביג 50 הגדולים, לא עוסק בזה. אז הוא הסביר להם, למה? מאז הביקור בישיבת מיר. הבנתי שאני בהמה. אז למדתי לוותר, אתם יודעים מה, שאתה הרבה יותר זמן פנוי, פחות כסף, אני גם מרוויח לא פחות. אוקיי? וזה הנקודה שהנפש הבהמית, שהיא מקום של 7 מידות מלמטה, שמשפיעות על השכל. עכשיו גם, אנחנו אומרים, נפש בהמית זה אדם שאין לו מוכן, הוא בהמה, אין לו שכל, זה לא נכון. הנפש הבהמית היא נפש מתוחכמת מאוד. יש לה חוכמה, יש לה בינה, יש לה דעת. הרב הרי, אדם נמשך לדברים מסוימים, ואז הוא משכנת לו שזה מותר, ושזה ראוי, וזה, זה, ניתן דוגמה. קצת סוטים מהנושא, אבל בסדר. פעם מישהו שאל אותי, למה צריך ללמוד עיון? כן? מה ההבדל בין ביקיות לעיון? ניתן דוגמה. ראובן ושמעון, יש להם מחלוקת, האם מותר לשתות קולה. נכון? האחד אומר, כשתגעת, קולה זה גועל נפש. זה רעל! אסור לברך על זה! זה רעל, רעל, רעל. מסוכן לאנושות. שאני אומר, השתגעת, גוואלד, קולה זה טעם החיים. זה טעם החיים, ממש. כן, את החיים שבתוך הגן. שתלמד בקיאות, אוקיי, ראובן אומר טעם החיים, שאומרים מה זה, כן, רעל, בסדר, החלקו. אתה לומד בעיון, מה אתה אומר, מה הסברה? זה בכלל, אין פה מחלוקת בדיני טעם. על טעם ואחר אין להתווכח, קיים עלן. יש פה מחלוקת חינוכית. מה זה טעם החיים? אחד יגיד, טעם החיים, זה הנער, יגיד וטעימה. נכון שלדמן דפליג, שכל הזה רעל מוצק, רעל נוזלי, אפילו ברחל, טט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 
קצר, אמרו שאני חייב לשלם, שלוש שניות בפה, שלוש שניות במותניים. אני אשלם על זה אחר כך. ושאני אגיד, גבל, זה איך טעם החיים, טעם החיים זורף לך את החיים, זה הפך החיים, זה רעל. אז שאלה, מה זה שאלה חינוכית? אני רוצה שלימוד קייטנה. אז אני אעשה רק פאן ואקשן, שקם ועכשיו מסוכן, או תכנים יותר עמוקים וכו' וכו' וכו'. אבל הנפש הבאמת מה תגיד לך, מה פתאום? זה לא רעל. זה טעם החיים, זה אכול ושתוק אם מחר נמות. ומי ששותה קולה, אז כנראה שמחר, סתם, לא עלינו, אבל זה מסוכן, זה לא בריא. אוקיי? אני לא ממש לשתות רק מידינו נביאות.
אבל הנפש הבהמית היא לא איזשהו נפש כאילו שבא איזשהו לבוש של איזשהו טמבל, ולא, הנפש הבהמית היא מתוחכמת. יש לה מוכן. אבל מה שמנחה את המוכן זה הפקודה מלמטה. זה לא המוח שמנהיג את הנתינים, את המידות, את הרגשות. הרגשות אומרים למוח מה לעשות, וזה בעיה. ויש כאן לימוד גדול עבורנו. הנתונים של הנפש האלוקית והנפש הבהמית הם אותם נתונים ואותם הכוחות, ותזכרו את זה. אי אפשר לטעון שהנפש הבהמית תיתן עכשיו כיפוח. לא, כיפחו אותי, זה לא עובד ככה. השאלה היא, כולנו קיבלנו את אותם קלפים. שאלה מה אני עושה עם הקלפים. לכולנו יש שכל ומידות. יש לנו לבושים, עכשיו הדיבור ומעשה. שאלה מה אני עושה עם הלבושים האלה? מה אני עושה עם השכל והמידות? האם השכל על שלושת לבושה בכלל מלבישים את המידות והמידות הן תולדה שלהן, או לחלופין, שמלמטה משפיע עליה למעלה. עולם הפוך. וזו היא תמצית העבודה של הבינוני. לדעת שבסופו יש לו את היכולת להשליט את הנפש האלוקית על עצמו, או על הנפש הבהמית, או מי יהיה הביג בוס, מי יהיה השליט בעיר, נראה זה במשך פרק ט' והלאה. הנפש האלוקית, על מידותיה ותאוותיה, או הנפש האלוקית. על הנפש האלוקית יש תאוות. לדעת כל התורה כולה, להיות בדבקות, זה גם תאווה, זה גם רצון. עכשיו, בעל התניא רבנו עובר במשך הפרק לבאר מה ההבדל בין הקדושה לבין הסיטרא אחרא, להרחיב בזה ביאור של הרב שטיינזלץ, מרחיב בזה מאוד מאוד יפה, זה מעמיק, מה זה סיטרא אחרא, מה זה קליפה, מה זה זה, מי שירצה, מבין הזמנים. נגיד זה בתמצות. הקדושה איננה שורה על מי ועל מה שלא, שלא מה? שלא בטל לקדוש ברוך הוא. או בעברית, יש קדושה רק איפה שיש ביטול. וסימנך, חטאי, אני מזכיר היום, בין לידה אמריקאית, מה זה ביטול באנגלית? ביטול. Which mean? תהיה כלי. ביטול. מה זה ביטול? כלומר, אם אתה לא מבוטל, אז אתה לא כלי. זה שמעתי מהרב רמון השליטה, ירושלים. סיפר לי סיפור, הוא גר ביפן 10 שנים, לפני שהיה בעל תשובה. היום אנחנו סיפורים, וואי וואי. כן? דרשו השם בהימצאו, מה לעשות? ימים של קירוב. אז ביפן יש מה שנקרא טקס תה, יש מה שנקרא בית תה, אפילו לא הייתי שם, אומרים שיש להם עניין גדול בהכנת התה, ואיך מכינים את התה, ומוזגים את התה, תוך כדי ריקוד, ולא יודע, שנתי, לא מכיר. אז יש איזה עניין. והיה אחד מארצות הברית שהוא היה גדול הדור בהכנת התה, הוא היה אמריקאי, מעולם לא ביפן, אבל היה פרופסור נאמבר 1 בעולם לטקס הכנת התה. יש כנראה כאלה שיש להם קרנות מחקר לדברים האלה, אבל בסדר גמור. פעם בראשונה היה כן, אירוע גדול שהוא, ירו מודו, שליטה, כן, מגיע ליפן, והביאו אותו לבית התה הכי עתיק, שהוא כבר 700 שנה ברצף, אב לבן ואב לבן וכולי, you name it, והוא מתיישב על הכיסא, הוא ממש נעשה, הביאו את המוזג התה הכי מומחה, שימזוג לו טקס התה, הוא ככה מניח את הכוס עם כל הפסון וכולי, לוקח את הקנקן ושופך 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 ושופך, מה שנקרא, עד עכשיו, עד שכל התה נשפח על הפס, הוא התחיל לצעוק, זה חם, מה זה? ככה אתם עושים? אז אמר, לא, לא, רק באתי ללמד אותך, אתה כבר באת לפה, כאילו אתה תלמד אותי. אני כבר 700 שנה עושה את זה. אבא שלה, אתה תלמד אותי? אתה רוצה ללמוד? כזה כל תרוקן את עצמך. אם זה היה הכוס שלי, ומפה עד לפה, באתי בצבעים היום, זה מלא בחסדי. אז כמה אלוקות יכולה להיכנס? מפה עד לפה. ואם חסדי הוא מפה עד לפה עם האגו שלו והישות שלו, אז כמה יכול להיכנס? יותר. ואם אין אגו, הלוואי, אז מה? אז אפשר להתמלא ולהתמלא, ואז מה קורה? אתה כבר משפיע הלאה. אתה ממשיך, אתה יסוד להתקרב לצדיק. הוא מלא ככה, נופל טיפה, קבל אותה. אוקיי? וזה כלל יסודי בעבודת השם, מיכל וחבד. איפה יש קדושה? איפה יש ביטול הקדוש ברוך הוא? אם אדם אומר, אני אקבע, ואני אקבע, אני אנווט, אני הכל אני, אז שיש אני, אין עין. אני, כמה זה בגימטריה? 61, נכון? שזה ראשי תיבות. סמך א', מה זה סמך א', השתי תיבות? סיטרא אחרא. אבל אני זה גם עין, נכון? שכאן זה בגימטריה עין, גם 61, אבל זה ככה. שתי ראשי תיבות? והראה לנו עוד פשט שבפשטים, אוקיי? זה הנקודה, האם אני או עין? וזה כל העבודה. נפש אלוקית שעניינה ביטול עין, מעין יבוא עזרי, לא מאיפה וזה, אלא מעין. מעין יבוא עזרי. או אני. אני. דיברנו על זה בשם אדמו"ר מקומרנה,
מה שאומרת חווה על הנחש, מה אני אעשה, ריבונו של העולם, תת זיסר, הנחש אישיאני והאוכל. הוא פגע בייחוד בין הזכר והנקבה, בין זה לנוק, ולכן בזכר, ביסוד מאיר שם, שין דלת ואז יוד, שאמר לו למודאי, בא הנחש, נתן ביס, והוריד לו את האות דלת, ובמקום שם שין דלת ואז יוד, שאמר לו למודאי, מה יש? אותיות יש, שין ויוד, אותיות יש. ואז הוא בא לנקבה, חווה, שזה שם עדנות, א' ד' נון ואז יוד, והוריד את האות ד', נתן ביס, מה נשאר? אני. במקום עדנות, אדון הכל, יש אני. אנחנו אומרת חווה, נחש אישיאני, במקום שקאי ועדנות, יש, יש ואני. אישיאני זה האותיות, יש ואני. שזה כל המקום של היעדר, שדוחה את המקום של הביטול. ולכן תזכרו את זה, אם לא באנו לשיעור רק של המשפט הזה, דיינו. כי זה נכון לכל החיים. איפה שיש ביטול, יש קדושה. איפה שאין ביטול, גם אם זקן, כמו שומע הרב רם, כל אחד שם פרק, חושב שהוא גדול הדור. מה זה פרק השלבות? פה רק אני קובע. זה לא עובד ככה. זה לא קשור מה הידיעות שלך. איפה שיש ביטול, יש קדושה. כי יש כלי. אין ביטול, וזה יחזור בתניה, נראה דרך גם פרק כ"ב והלאה. בכל מקום זה חוזר בתניה, בכלל וחבד. כי קדושה, העניין שלה זה השראה, המשכה מלמעלה. גמרא בסדר דפי. איפה שיש גאווה, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת, כי אם הוא שם, אז הוא מלא, לא יכול להיכנס. ועכשיו, בעל התניא ירחיב לנו על ביאור גדר צד הקליפות. אז בואו נגדיר. כל דבר שאין בו כוונה אלוקית, והוא לא מביא לידי תועלת בעבודת השם, אני אחזור על זה, כל דבר שאין בו כוונה אלוקית, והוא לא מביא לכדי תועלת עבודת השם, ממילא הוא שייך לצד הקליפה, כלומר הוא מפריד בין האדם לבין האלוקות. אם אתה עושה משהו, או מחשבה, או דיבור, או מעשה, שאין בו כוונה אלוקית, או תועלת בעבודת השם, אוטומטית, זה לא אפור, זה או שחור או לבן. אוטומט מה זה אומר? זה קליפה. אז ממילא אנחנו צריכים להבין עכשיו כמה צריך להשתדל ולהכניס תוכן אלוקי, ממשי, בכל ההתנהלות שלנו, במחשבות, בדיבורים, במעשה. לא רק בבית מדרש, גם בשינה, גם באכילה, גם בהליכה, גם בעסקים. ועל אחת כמה, אז אם כל דבר שהוא לא כוונה אלוקית ולשם שמיים, זה קליפה, אז תאוות ועבירות, מה נגיד? אנחנו ככה מחליקים את זה, אבל יש פה תביעה, אחת הקשות ביותר שיש בתניה. יש הרבה שחולקים על המקום הזה, אבל זו תביעה מאוד מאוד קשה. אנחנו תמיד חושבים, מה שעשינו תשובה באלול, עושים תשובה נכון, שרק מחשבה, דיבור ומעשה, כלומר מעשה עבירה, הרהורי עבירה, או דיבורים של עבירה, זה קליפה. אומרת מורה זוכל, מה פתאום? לא, זה גם, זה ודאי. אבל לא רק זה. כל מחשבה, כל דיבור, וכל מעשה, שהוא לא לשם שמיים, לתועלת אלוקית, ממשית או עתידית, שמה מינה זה, מה זה? תגידו אתם. זה קליפה, זה סיטרא אחרא ממש, או בעברית סיטרא אחרא ממש, הצד האחר ממש. אין פה מציאות של קודש וחול, נכון? ציונות דתית, תורה וקודש, אין פה מציאות קודש, מה יש פה? או קודש או סיטרא אחרא. זו תביעה שהיא מאוד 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 קשה. אני עכשיו יושב בשמירה, לא עלינו ולא עליכם. בטח לא עליי, כנראה שעליכם. שמירה, כמה יש? שעתיים בשבוע? מה? אין שמירות? היו היה, בישיבת בית ועד, שמירות. היה יותר משעתיים בשבוע. אז מי שומר? קדוש ברוך הוא. ברוך הוא שמו. עדיין יושב בשמירה. תתגייסו לצבא, אין לכם הרבה שמירות. חלק מהשמירות הם לא בת שמירות. רק שומרים כדי שהבסיס הולך לאיבוד. כי אם תעצום עיניים, הופ, הבסיס ייעלם. צריך לשמור, קורה. שמירות הן חשובות לשמור עליהן. יש מקומות שצריך לשמור. ופתאום בשמירה, אתה חושב עכשיו על טיול שנתי כיתה ו' במעיינות הגלבוע. שמתי עלתי בכיתה ו' טיול שנתי. האם זו מחשבה שיש בה כוונה עמוקה לשם שמיים? האם המחשבה הזאת תצמח לדבקות עילאית וישיב השבתנו כבר ראשונה ויצאנו כבר תחילה ב-18? כנראה שלא. שמע מינה, המחשבה הזאת היא סיטרא אחרא. אני בכלל לא מקצין את זה, אוקיי?
לא דיברת פה על אירועי עבירה, לא על לשון הרע, לא על סתם מחשבה של אבל אבולים. סתם דוגמה. התביעה פה היא עוצמתית ולא אגיד בלתי אפשרית, אבל היא מאוד מאוד קשה. נותן לי דוגמה, סיפר לי מורי הרב ליכטנשטיין, הרב מאיר ליכטנשטיין, שליטה, שהיה פה רם בישיבה, למדתי לו, זכיתי ללמוד אותו שנתיים, שלוש, והוא אמר שהוא ראה פעם במגירה של אבא שלו במשרד, אבא שלו זה הרב אהרון ליכטנשטיין זצ"ל, ראש ישיבת הגוש, ישיבת הר ציון, הוא ראה שאבא שלו שמר במגירה את התמלול מעיתון הצופה של הדרשה של הרב צבי יהודה בה' באייר תשכ"ז, מה שמכונה מזמור י"ט, זה היה יום הולדת 19 של מדינת ישראל, שלושה שבועות לפני מלחמת ששת הימים. והוא דיבר שם על חברון שלנו ושכם שלנו, והתחיל לחזור לגלות בארץ ישראל המלאה וכו', ושהשמחה ביום העצמאות היא לא שלמה, עד שיהיה לנו גם את חברון ושכם ויריחו וכו' וכו' וכו', וכמובן אחרי שבועיים שלושה הייתה מלחמה, וכמובן זה רוח הקודש, ווואו, איך הוא דיבר על זה וכו'. הוא אומר הרב ליכטנשטיין, שהוא שמר את הכתבה הזאת לא בגלל הרוח הקודש, אלא בגלל שהוא מדבר שם על צבא ההגנה ישראל הקדוש, על מדי צהל זה קדוש והטנקים זה קדוש. הוא אומר, מה זה אומר? לצהל, בגלל שהוא קדוש של לגיטימציה. זה קדוש וזה מותר, אבל אין מציאות של חול. וזו תפיסה מאוד מאוד מאוד, מאוד של בעלתניה. אם אני עכשיו מה שנקרא קורא עיתון, לא תגידו דברים, דברים שהם תאוות ולשון הרע ורחילות. סתם, מה קורה דרבי בין מכבי להפועל? אין בזה עבירה, נכון? אבל מצד שני, זה לשם שמיים. וזה תועלת אלוקית, לא, אני רוצה לדעת מה מעסיק את התלמידים, כדי שיוכל להסתחבק איתם ולקרב אותם לבדת השם. לכן אני רואה מכבי. לא. כבר שמעתי על טריקים ששוטשים את הבית ביום חמישי בלילה, בגלל שיש את היורליג, אז צריך כדי השטיפה, אתה יכול ללכת איתי ככה. אתה לקחת את זה מהר מאוד כאילו לכיוונים של לא לעבוד. לא, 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 שנייה, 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 שנייה. אנחנו לכיוונים של לא לעבוד ולא זה, מה, צריך להביא אוכל. גם לא לעבוד, אתה יודע, אבל גם שטוב, אתה יכול ללמוד תוך כדי, אתה יכול לעבר ניצוצות, אני לא אומר, הלוואי אני במקום הזה, זה תביעה, נכון, התביעה פה של בעל התניא, ככה עברתם על הפרק עם מפרשים או בפגיעות, לא יודע, נסעתי ללב את זה, התביעה פה היא תביעה מאוד קשה, לבעל התניא אין קודש וחול, יש קודש והפך הקודש, או בעברית ארמית, יש קודש ויש סיטרא אחרא, יש את הצד האחר, וזה מציאות טוטלית. אין באמצע, להבדיל בין קדושה להפך הקדושה, אחרי הסיפור של 9-11, כן, באסון התאומים בארצות הברית, ב-9 לספטמבר, 11 לספטמבר, לפני כמה 17 שנים, אז בוש אמר, מה שנקרא נאום ידוע שנקרא ציר הרשע, או שאתה איתנו, ומי שלא איתנו בציר הרשע, בלי חוכמות, או שאתה עוזר לי, או שאני אפרק אותך, שחור ולבן, בלי מדינות ניטרליות, ידידותיות לסביבה, שום כלום, שחור ולבן. כל מי שאיתי טוב, מי שלא איתי, הוא ההפך הטוב. אז יש הרבה קליפות במציאות. יש הרבה סתרה אחרה. אבל רגע, כל החיות שלנו זה חיות אלוקית, נכון? אז איך יש חיות אלוקית לסתרה אחרה? ממה היא מתקיימת? אז אומר פה לא. אמרנו שכל מה שהוא קליפה, כלומר כל מה שזה אינו בטל לקדוש ברוך הוא, אז לא שעליו קדושה, אז יש לו חיות. אבל זה לא חיות אלוקית נורמטיבית, אלא חיות מה שנקרא, או מה הביטוי שאת מור זקן, אתם זוכרים? אחוריים. אני יכול עכשיו מה שנקרא להביא למי שנמצא בולי, כבר התקלנו עצמו, אז אני לא אתקר שוב עצמו, להביא לו מתנה, או אתה רוצה? אלא כך. מי צריך? כלומר, אני לא רוצה, אז אני צריך חייב, אז זה מבחינה אחרת. זה לא הערת פנים, זה מבחינת אחוריים. בתר דשדה בתר כתפוי, כן? כמעט דשדה בתר כתפוי. מי שיזרוק אחרי כתף שלו. כלומר, מדובר בחיות שהיא מועטת, חיות מינימלית, וגם החלטות היא כמו גלות. אין לברירה, לא ניצוץ אלוקי נמצא שם, אבל הוא לא רוצה באמת להיות שם הדבר הזה. זאת אומרת, זו חיות אלוקית שהיא עברה כל כך הרבה צמצומים, עד שמי שמקבל את החיות הזאת, האלוקית, וניזול ממנה, הוא בכלל לא מרגיש כבר שזה חיות בקדוש ברוך הוא. אדם הביא, קדוש ברוך הוא הביא לו מכתב. אבל לא קיבל את זה מהקדוש ברוך הוא, אלא שליח, עד שזה מגיע, הטלפון שבוק והכל מקומט, לא מזהים תחתיו, שאלה, תסביר לי שזה הקדוש ברוך הוא שלח את זה אליך, נכון? ושדבר הרבה הרבה צמצומים, וכל הקדוש ברוך הוא, קדוש, מה קורה? כן, זה אני, לא, זה לא עובד ככה. וזה הבעיה. וזה הסיבה למה הרשעים בעולם הזה גוברים, כן? מדוע דרך רשעים צלחה בעולם הזה? בגלל שהחיות של הקדוש ברוך הוא כל כך מצומצמת, היא לא מורגשת. אז ממילא היא גם מאפשרת לקליפות לשלוט בעולם, וזה בעיה.
עכשיו, גם את הקליפות עצמן, בעל התנא מחלק לכמה חלקים? שתי חלקים. יש לנו ארבע סוגים של קליפות, נכון? אבל הם מחולקים לשני חלקים. החלק הראשון זה מה שנקרא גקת, ראשי תיבות, ג' קליפות טמאות, שרמוזים ביחזקאל, כן, רוח שערה, ענן גדול, יש מתלקחת, שזה שלוש קליפות, לא שכרגע מה ההבדלים ביניהם, שלושתן מחוץ לגדר, זה קליפות לא טובות, אין בין טוב כלל, זה הקליפות שנותנות חיות לכל אומות העולם, ולכל בעלי חיים הטמאים, הסוס והארנבת והשפן והגמל, והתנשמת והחזיר ויונעימית, וגם היא נותנת חיות לכל המחשבה, דיבור, מעשה של שסה לא תעשה. יש מצווה, מה שנקרא, לא לערער באירועי עבירה. אדם מערער אירועי עבירה, אז באותו שאירועי עבירה, עכשיו מערער איך הוא יגנוב, אז אותו עירור של גניבה, החיות של המחשבה הזאת זה חיות מהגימל קליפות הטמאות מהסטרא אחרא ששורה עכשיו במוח של האדם. אדם עכשיו, מה שנקרא, מדבר לשון הרע, שזה איסור, לדעת החפץ חיים, יש בזה 17 איסור ילווין ו-14 ביטול מצוות עשה. לא עלינו, 31, כמעט עשירית מכל המצוות שפרס קיימת בדורנו, מיידר המקדש. אז באותו רגע שהוא מדבר לשון הרע, אז מה שמתלבש בלשון שלו, בדיבור שלו, זה סטרא אחרא. אבל יש את הסוג השני של הקליפות. הסוג השני של הקליפות, זה מה שנקרא קליפה שנקראת קליפת נוגה. הקליפת נוגה נלמד בפרק הבא. לשמחתנו, הפרק הבא זה עכשיו. פרק זין עוסק בקליפת נוגה, וזה ההבדל המהותי בין המותר לאסור. בשונה מהסוג הראשון של הקליפות, הג' הקליפות הטמאות, קליפת נוגה יש בה טוב, אבל יש בה מעט טוב. אבל ממש, בלעד זה אביס אלה. ממש ממש מעט מעט טוב. רובה רע. עכשיו זו הקליפה שהיא מחיה את הנפש הבהמית של היהודי. כי לגויים אין נפש אלוקית. נפש אלוקית יש רק ליהודי, אבל גם ליהודי יש נפש בהמית, נכון? שזה כל התאוות שלו, שזה כל הקיום הבסיסי שלו, הטבעי שלו, כל מה שהוא לא אלוקי בהכרח. ומה שמחיה את הנפש הבהמית של היהודי, זה הקליפת נוגה, שיש בה גם טוב. זאת אומרת, זה לא רוע אבסולוטית, טומאה אבסולוטית, אלא יש בה גם מעט טוב. וזו הקליפה שהיא מחיה את היהודי, וגם את כל הדברים במותרים, למשל, מה? את היהודי? את היהודי. כי לא את הגוי? לא, ליהודי יש... יש לו גם נפש בהמית. ליהודי יש נפש אלוקית ונפש בהמית. עכשיו, ליהודי יש גם נפש בהמית, מי מחיית הנפש הבהמית? הנפש האלוקית? לא. לא, קליפת נוגה. קליפת נוגה זה פוטנציאל, זו הזדמנות. יש לי עכשיו סינטה. סטייק פרה נוטף ועסיסי. אוקיי? מה שמחיה אותו עכשיו, את הפרה הזאת, זה נפש הבהמית. זה קליפת נוגה. זה לא גיל קליפות מאות, כי זה לא בשר חזיר. עכשיו, שאלה מה אני אעשה עם זה? אם אני אקח את הפרה, ואקפיד על 5 הלכות של שחיטה, ושחט אותה כמו שצריך, ומליחה, והכל כיסוי אדם, ואז אני אברך שהכל נהיה בדברו, בכוונה יתירה עם כל הכוונות כמו שצריך, אז... סבבה. או אוכל את זה בשבת, אז לא צריך כוונות. שם, עונג שנה, שבת, הכי טוב. לכן יש הרבה מקובלים שאוכלים בשר בשבת. כמו שבאים לכל, איך אני אברר את זה, יעלה את זה, אני יכול להסתבך, זה, יותר מאשר אני יעלה את זה, זה יוריד אותי. אז עזוב, אוכל את זה בשבת. אתה כותב מערכו, בהקדימה לצחיים, לאכול בשר רק בשבת. קליפת נוגה זה פוטנציאל. אתה יכול לקחת את הפרה ולרומם אותה לאלוקות, או לא להוריד אותה לקליפות מאות, להוריד אותה ואותי, ביחד המקום הזה. כאשר אני משתמש, כי קליפת נוגה זה איזשהו סוג של מציאות של ממוצע מחבר, מתווך, בין, בין הקדושה לבין נפח הקדושה. ולכן כאשר משתמשים בדבר בצורה מותרת, בצורה נכונה והראויה, כלומר על פי ההלכה ולשם שמיים, אז אותו הדבר, מה יהיה טוב, מתעלה לקדושה. ואם השימוש והכוונה הוא לא לשם שמיים, אני מעביר שיעור כדי להגיד איזה תותח אני, איזה מעולה אני, כדי להתגאות, ויש פה דבר אלוקי, לעמד תורה, נכון? אבל זה לשם שמיים? לא, זה לשמי. שמה מן הזכורים מקודם, כל מה שלא לשם שמיים, אוטומטית מה הוא? לצד השני, סטרא אחרא, לא עלינו. וזה לא שרק איזשהו שימוש באיזשהו משהו, לא לשם שמיים, זה לא כשאותו חפץ, אותו מהות, אותו סטייק יורד לקליפות, אלא גם זה מוריד אותי לקליפות. יש פה הזדמנות אדירה, אז בואו נבין, כמה כוח יש ליהודי. יהודי יכול לקחת את המציאות הגשמית ולהעיף אותה לאלוקות,
לקודש הטוטלי המוחת האבסולוטי, או פדיחות. להוריד את הקדוש ברוך הוא, את האלוקות, לאן? לא למקום שהוא ניטרלי. לגימל קליפות מאות. זה דבר הרבה יותר קשה. וזה המשמעות של המילה מותר ואסור. מה זה מותר? מותר זה דבר שהוא דבר יותר, כלומר שהוא לא אסור. מה זה אסור? בעברית? קשור. בשר של פרה שנשחט כדבעי, כהלכה, אז הוא לא קשור בקליפות. לכן הוא מותר. ברוך אתה השם, מתיר, אסורים. בשר חזיר הוא קשור בקליפות. אפשר להפריד, לכן הוא בשר שהוא אסור. עכשיו שתבינו, שאתה בא עכשיו לרב, כמו פעם. אומר לרב, תראה פה את הריאה של הפרה. זה טרף או לא טרף? עכשיו מה הרב צריך להחליט? לכאורה, לפי שולחן אורך יורד דעה, אם זה מותר או אסור, נכון? לא. הרב מחליט אם הבשר הזה עכשיו הוא מחובה לגימל קליפות מאות, ולכן זה סיטרח, אסור לאכול אותו. ושם הזה, לא, הוא לא קשור לסיטרח, אבל לכן הוא, הבשר הזה הוא מותר. זה לא פשוט להיות פויסק. סיפור שפעם אחד בא ל... בא לאחד הצדיק, אחד, לא, בא לאדמור מקום, אני לא רק מה לספר על זה. פעם באה אחד למרן הבעל שם טוב, רוצה להיות שוחט. אמר לו, אתה רוצה להיות שויחט? תבוא אליי במנחה של ערב שבת, ותסתכל על הגג בזמן התפילה. אז הוא רואה שם בזמן התפילה, שבשל הזה כך פתח לו את העיניים, איזשהו נשמה שמתחנת להיכנס וכו'. אומרת, רואה זה? זה השויחט. הכל התלוגלת, כושר, הכל היה בסדר גמור. אבל פעם אחת בערב שבת הביא לו איזשהו ברווז, אבז, אבזה, שהוא רצה מה שאני עם שאלה, והוא יכל להכשיר אותה, אבל החליט להחמיר והטריף אותה. ועכשיו הניצוץ של אותו אבב הגיע לעולם האמת, אז חבל לידי תיקונו. והוא טבע את השוחט לדין תורה, ותזיקו אותו, שביועד החליט להיות מתוקן, אבל לא אכל אותו בערב שבת, זרקו אותו לפח. אז עכשיו, מה שנקרא, הכל מנחה, השוחט בא שאני אתקן אותו, ועוד לא עבר זמן שאני אתקן אותו. אתה רוצה להיות שוחט? כן, לא פשוט, העניינים האלה. משהו מותר, למשל שיש לו פוטנציאל שאפשר לרומם אותו לקדושה. או להוריד אותו. אבל משהו אסור, הוא כל כך מחובר וקשור בקליפה שאין, no way, אין סיכוי. גם תיקח עכשיו בשר חזיר, תיטול ידיים, תהיה במקווה, תכוון כל כוונות האכילה, את המונח, פדק וכל הכוונות של האריזה, והרשע של הכל, ושם ייחוד וייחודים, עדיין? בשבת. מה? בצבא, בשבת, כן, עדיין, ברב הדי רעבין, עדיין? לא ילך. מה שאסור בקליפות, אז זה for life, ולעז. כן? ומנוי לכל החיים. ועד קץ הימים, בית המשך צדקנו, בלמת בית הנצח, ועד כל הקליפות יתרוממו ויתעלו לקדושה. אבל, פה מסייג אדמור הזקן, אז אחרי לסיים, גם כעת אנחנו יכולים להעלות את החיוץ במעשה עבירה לקדושה. אדם עשה עבירה. אותה סינת, אכל אותה בלי ברכה. או לא בשעת הקשרה, עכשיו אלוקות נמצאת בסתרה אחרא, עדיין אנחנו יכולים באמצעות תשובה מיוחדת, תשובה מעבר רבה, זו תשובה מאוד קשה, לרדת למטה ולהחזיר את האלוקות, שנרדה לגימל קליפות מאות, להביא אותה לקדושה. אבל זה רק תשובה, תשובה מעבר רבה, שזה אז היא יכולה לשחרר את החיות האלוקית מהמאסר שלה בקליפות, מה שפדיון שבועים, עד כדי כך. כמו שאמרו חז"ל בפרק שמיני ביומא, גדולה תשובה, שתשובה מאהבה, מה קורה? זדונות הופכים לזכויות. כלומר, מי יקים קליפות מאות לקדושה. וזה עומק של חז"ל שאומרים, במקום שבעלי תשובה, צדיקים גם אינם יודעים למה, כי בעלי תשובה מה עושים? חוזרים ברווס לגימל קליפות מאות למטה, ולוקחים את היהלומים מהבוצק, מהבוט, ומעלים אותם לקטר של המלך. אבל הצדיק הוא בקטר של המלך. אבל הוא לא יכול להביא מהלמטה, מהחושך, מהמציאות הקשה, להביא אלוקות. ובסוף הפרק, רבנו עומד על ההבדל בין שפיכת זרע לבטלה, פגם הברית, לבין ביות אסורות. ובכל אחד יש יתרון וחיסרון. מעניין של זרע לבטלה, הוא אומר פה מצד אחד, זה העבירה הכי חמורה שיש, בגלל הכוח של המזיקים והתאומה שמביאה לעולם, אבל, וזה אבל גדול, בעוד שכל שאר העבירות, שעשית העבירה, זה תקוע בקליפות, היתרון של פגם הברית, לא יתרון, היתרון בתשובה פגם הברית, שאפשר קצת בקלות לתקן את זה. בגלל שזה לא גוף, זה רק מציאות רוחנית, אז באמצעות תשובה נכונה, שזה להגיד קריאת שמע על המיטה כמו שצריך, ותשובה נכונה, תראו באיגרת התשובה, נגיד לזה בקיץ, בעזרת השם, שם הוא מרחיב, אנחנו עושים תשובה על פגם הברית.
הלכה הלכתי להיות יחסית בתשובה לא שהיא לא קשה מדי, לתקן את זה. אבל אדם שבא על אישה גויה, זה בא לעשות את התשובה, קשה לתקן את זה. למרות שמבחינת החומת המעשה כביכול זה פחות מפגם הברית, אבל מבחינת התשובה, זה one way ticket, ואם נועד ממזר, יש לה ילד גוי, ילד שלו, אבל הוא גוי. מה שאפשר לעשות, יש מציאות של קליפה, גוי זה קליפה, זה לא קדושה אלוקית, אין נפש אלוקית. ולכן מצד המעשה, הברית אולי פגם יותר חמור, אבל יש פגם יתרון גדול, כי זה הדבר שהכי קל לעשות עליו תשובה, הכי פשוט לעשות עליו תשובה, הרבה יותר מאשר אכילת סטייק בלי ברכת הכהן מדברו, או דברים אחרים. ולכן בשיעור הבא בפרק ח' אנחנו נלמד, נסכם את כל העיסוק בנפש הבהמית, על כוחותיה השכליים והרגשויים, המידות שלה, וגם על לבושה שלנו דיבור מעשה, גם על הקדושה וגם על נפך הקדושה, ושבוע הבא, זה בעצם כל... נעשה סיכום.